מה? ככה אתה זורק אותי? מה אני אעשה איתך? ערב פסח. יש לכם תרופה שכבר אינה בשימוש? במקום להשליך אותה לפח האשפה, תוכלו להעביר אותה לכל אחד מסניפי יד שרה ברחבי הארץ. בבית המרקחת הקהילתי של בריאות שווה לכל, יבדקו וימיינו את התרופה ויחלקו אותה לנצרכים לה. מבית יד שרה.